לא מהר, גילי, לאט, לאט, לאט. אוקיי, ישיבה יפה. תסתכל קדימה. ישיבה קלה. ישיבה קלה, אחת, שתיים, שלוש. יופי, תסתכל קדימה. קדימה, קדימה. יפה. כן, לא מהר, לא מהר. יפה, אחת, שתיים, שלוש. יופי, למעלה, תסתכל. יפה מאוד. יופי של ישיבה. לא מהר, לא מהר, יותר לאט. יופי, אוקיי. או, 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 די, תקליצה טובה. לא תלב, גילי. זה למה?